הם עשו את זה בנחישות וגבורה, קודם כל, נחישות וגבורה. אבל הם עשו את זה כמה חשוב וכמה משמעותי לנו, תוך שיתוף פעולה יוצא דופן בין בעלי דעות שונות, בין אידיאולוגיות שונות. הם עשו את זה כי הם ידעו שאל מול המפלצת משתפים פעולה גם יריבים מרים. הם עשו את זה באמצעות הכוח של התבונה האנושית, של המדע, של הטכנולוגיה, של האקדמיה שפרחה במחצית הראשונה של המאה ה-20. אגב, כמובן, גם בגרמניה, אבל הם היו מוכשרים, אולי מוכשרים יותר. והם עשו את זה בכוח הדמוקרטיה, הפלורליזם, ההכרה ביכולת של העוצמה של רב הגווניות. ובימים הכואבים הללו, כשישראלים וישראליות וגם אזרחים זרים שנחטפו מישראל, נמקים בעזה, משפחות שכולות, פצועים בגוף ובנפש, פליטים ברחבי הארץ, חיילים, עשרות אלפים חיילים בעל כורחם, עושים את זה בעוצמה, אבל בעל כורחם, ניצחון העולם התרבותי על הגזענות האנטי דמוקרטית, על הפשיסטים הגרמנים והאיטלקים ומשתפי הפעולה שלהם, ישמש לנו, אדוני היושב ראש, כהשראה בימים של ניסיון נורא הזה שאנחנו עוברים.